מירי, אפשר לשאול אותך שאלה? כן, אני פשוט כן, חייבת לראות. אני מעריץ שלך, אני גם ציוני. תודה רבה. רציתי לדעת, מה את חושבת על ההחלטה שתתקבל בממשלה ביום ראשון לגבי הייצוא של הגז? מה עמדתך? אני חושבת שקודם כל אנחנו צריכים לדאוג שגז יישאר במדינת ישראל. אוקיי. קודם כל, שבאמצעות הגז אנחנו נוכל להוזיל את מחירי החשמל, וכמובן את כל התעשייה. אבל אם יש לנו מספיק כמות של גז ובייצוא אנחנו יכולים להכניס כסף למדינה, ובאמצעות הכסף הזה לסבסד, לרווחה, לסוגיות שונות ולנושאים חברתיים, אז זה גם חשוב. אני מקווה שזה יהיה במינון הנכון, של מצד אחד גם לשמור לנו גז למדינה, לצרכים שלנו, וגם מצד אחד שני לייצא ולהביא מזה תקציב לטובת נושאים חברתיים. מה ועדת צמח ממליצה בעניין? אין לי מושג, אני לא מכירה את הנושא. לא כדאי לחקור את זה קצת לפני יום ראשון, יכול להיות, אבל למזלי אני לא חלק מהוועדה הזאת, יש לי דברים אחרים לטפל בהם, אבל אני מתארת לעצמי שמי שצריך לחקור יחקור את זה. אוקיי. טוב, תודה, אני ממש מצטערת. מה הצבעת על המע"מ ביום ראשון שעבר? לא הצבעתי, נהדרתי מהצבעה. אוקיי, תודה רבה. תודה רבה לך, בריאות טובה.